ערב טוב לכולם. מן הסתם נדבר היום על פורים. חג פורים הוא אחד החגים המיוחדים ביותר שיש. הן מבחינה רוחנית שאומר הארי הקדוש, שההארה שמתגלית בפורים, היא לא מתגלית לא בשבתות, לא בימים טובים, קרי לא חגים אחרים. ההערה שיש בפורים זו הערה גבוהה מאוד מאוד מאוד. ננסה היום להבין מהי ההערה הזאת, מהי מטרתה, כאשר השורה התחתונה, נקרא לזה המסקנה, שאיתה אנחנו אמורים לצאת, שעיקר פורים, ועיקר מה שאנחנו צריכים לקחת מפורים, זה מגילת אסתר. הכוונה היא לגלות את ההסתר. האדם נמצא בתקופות של הסתר פנים, זה נקרא בקבלה. חושך. אני מאמין שיש בורא עולם, אבל אני לא חווה אותו במוחשי. אני לא רואה אותו, אני לא נושם אותו, אני לא שומע אותו. האלוקים מסתתר. מספרים על אחד ככה, כזה, אולי זה היה, אולי בקיצור אחד. אמר, ריבונו של עולם, אני רוצה לשמוע אותך. עברה ציפור בצייצה, אבל הוא לא שם לב. ריבונו שם, אני רוצה לראות אותך. פתאום היה איזה כוכב שנצנס, אבל הוא לא התבונן. אני רוצה להרגיש אותך. פתאום בא רעם, אבל הוא עסוק בדברים אחרים. ריבונו שם, תיגע בי שאני ארגיש אותך. ובורא עולם הושיט את היד כביכול ונגע בו. והאדם הזיז את הפרפר שנחת לו על הכתף, ולא שם לב. בורא העולם, אומרים חז"ל, מסתתר. מסתתר בכל הדברים כביכול, הכי טריוויאליים שסביבנו. מישהו שלח לי את זה בזה, אני אצטט לכם, זה כל כך יפה. תקשיבו טוב. אלוקים תמיד נמצא סביבנו, בכל אותם דברים שאנחנו נוטים לקבלם כמובנים מאליהם. אל תחמיצו ברכה רק בגלל שהיא לא ארוזה בעטיפה שאתם מצפים שתהיה עטופה בה. צפו לבלתי מצופה. תרתי משמע, כאילו, מצופה. צפו לבלתי מצופה. זאת אומרת, העבודה שלנו בחיים זה לגלות את ההסתר. כל אחד מאיתנו נמצא באיזשהו הסתר פנים מסוים. שמעתי פעם את אמיר גוטמן. גודמן, שחקן כדורסל. אמיר גודמן זה היה בזמנו, קראו לו מייקל ג'ורדן היהודי, כאילו, אוקיי, מייקל ג'ורדן. שחקן היה. הוא בא מארצות הברית, כאילו, בקטע שהוא הולך לעלות לארץ ולתת את השואו. היה מכבי תל אביב תקופה, אבל נפצע בברך. הוא סיפר שהוא אדם מאמין. אדם שומר מצוות כמובן, והרב מלובביץ', שהוא ילד קטן, הוא בא אליו, מגיל 5 כבר משחק כדורסל. אז הוא הגיע לרב מלובביץ', ולקבל לנו ברכה. אז הרב מלובביץ' אמר לו, תדע לך, אף פעם אל תוריד את הכיפה. שחקן כדורסל, זה לא פשוט, כאילו, מה זה כיפה עכשיו? עם סיכה, כאילו, תקפוץ לו, אופ. לא, זה לא, אתה יודע. אמר לו, אל תוריד את הכיפה, כי בורא העולם נמצא איתך בכל מקום. אז הוא עלה לארץ כדי לשחק עם מכבי תל אביב, ופה הוא לא כך הצליח כמו שהוא הצליח שם, והוא נפגע בברך, והפגיעה שלו הייתה כל כך קשה, שהרופאים שטיפלו אמרו לו שכנראה הוא לא יכול לשחק יותר. זהו, זה טעם פה הקריירה האווירית שלו. והוא כל כך היה לו קשה, אז הוא טס חזרה לניו יורק, רק כדי להשתטח על הקבר של הרב מלובביץ'. תראו מה זה השגחה פרטית. הוא הגיע לשם, הוא שם ככה, התחילו לכתוב על כתבות לא יפות כאלה, שהוא כאילו פעם היה זה, ועכשיו פה מי יודע מה. הוא לקח את כל הכתבות, שם על הקבר של הרבי, כאילו הרבי תעבור על זה טק-טק, סתם, כאילו. שם כאילו את הכתבות, כי זה כאב לו, הוא עשה עלייה, הוא כאילו יכול להתפלל ואמר, ריבונו של עולם, תזכה אותי, כאילו אני עליתי לארץ כדי לעשות קידוש שם שמיים, כי באמת, לקדש שם שמיים, הנה בחור דתי, משחק כדורסל, בליגת העל, ואני כאילו עושה, ויוצא לי ההפך, זה כאילו ניסיונות לא פשוטים. אז הוא אמר לה, כאילו שהוא יקבל סימן לפחות, שהוא עושה דבר נכון, הוא צריך להמשיך להילחם, או לא, להרים ידיים, להרים רגליים או ידיים, מה שתרצה. מישהו אמר לי שאחד נכנס לפאב, על הידיים, ככה, הולך על הידיים לפאב.
אז הברמן אומר לו, תגיד לי, מה הקטע שלך לידיים? הוא אמר, נשבעתי לאשתי לא לדרוך במקום הזה. האמת, סיפרתי את זה לאשתי, אמרה לי, יפה שהוא עומד בדמיור שלו לפחות יפה, כן. זה פלא בעצמו, כאילו, אתה מבין? סיפרתי את זה לרגל יום האישה הבינלאומי, אוקיי? אבל, מי שלא מעודכן, כאילו, לא קנית לאשתך איזה פרח, מה זו? תמיד יום מה עם הגברים? למה אין יום הגבר הבינלאומי? מה קרה? זה, אמרו לנו, יש לנו חודש אב. דיכאוני כזה, אתה מבין? הנה, זה החודש שלך, כך. למה אי אפשר? פנקו אותנו קצת. אבל ענייננו, הוא יוצא מהקבר, אחרי שהוא ככה באמת, התפלל לקדוש ברוך הוא שדי, שתן לו איזה סימן, משהו. מסבר איך שהוא יוצא, תראו, מה זה נקרא לגלות את ההסתר. לא יודע, משהו בפנים אומר לו, תחזור עוד פעם, כאילו לא גמרת את העניינים. הוא חוזר חזרה פנימה, ואז מי שהיה ב-770, שם כאילו באחוזה שם, איפה שהקבר של הרב מלובביץ', יש שם כזה פלזמה, עם שידורים אונליין כל הזמן מהזה של הרבי. אז הוא נכנס, הוא רואה בסרט בפלזמה, את פרופסור אבנר חי שקי, זכרונו לברכה. אתם זוכרים, הוא היה הרי שר הדתות, הוא היה גם סגן שר החינוך וזה, זכרונו לברכה. אז הוא נפטר ב-2005, למענם. אז הוא רואה אותו, את פרופסור שקי, ניגש לרב מלובביץ', ככה מראים בסרט, הוא ואשתו. והוא מסתכל ומתבונן בזה, והפרופסור שקי אומר לרב מלובביץ' שהוא נלחם מאוד על החוק מי יהודי, לא משנה איזשהו רעיון, והוא מקבל הרבה תקשורת שלילית, והוא מרגיש שאולי הוא צריך לעזוב את זה, כאילו להפסיק להילחם, כי אולי משמיים מסמנים לו שיפסיק. ואז הוא אומר לו הרב מלובביץ', ותמיר שומע את הכל. הוא אומר לו הרב מלובביץ', אתה צריך כמו ספורטאי, הוא אומר לו חבר כנסת. זה לא בדיוק הולך, כאילו זה לא חבר כנסת, ספורטאי. הוא אומר לו, אתה צריך כמו ספורטאי, שלפעמים נסוג אחורנית, כדי לתפוס תנופה, להתקדם הלאה. תילחם, אל תתרגש מזה, זה רק סימני שאתה בדרך הנכונה. תמיר שומע את זה, הוא אומר, תראה מה זה. אני בא כדי, ראיתי פה, הוא כבר ללכת, אני מרגיש שאני צריך לחזור חזרה, אני שומע את זה. הוא חזר לארץ, הוא הלך לפרופסור מורגנשטיין, אחד המומחים באורתופדיה. הפרופסור אמר שאין לו הרבה סיכוי, אבל עשה לו ניתוח, והוא נלחם וחזר לשחק, וחזר לגבעת שמואל, מי שיודע. בקיצור, הוא אומר שיום אחד הוא רואה מודעה שגברת שקי מעבירה שיעור. אז הוא רוצה להתקשר להגיד לה, תדעי לך, בזכות באלף ואז, שראיתי לכם בסרט, זה דחף אותי חזרה. אז הוא התקשר אליה, אומר לה, גברת שקי, וזה, אני מספרת כל הסיפור ומתחילה לבכות. אז הוא אומר, למה את בוכה? היא אומרת לו, תדע לך, אני לפני כמה שניות התפללתי לקדוש ברוך הוא, בעלי נפטר לפני כמעט שנה, והתפללתי לקדוש ברוך הוא, תן לי סימן שמשהו נשאר מבעלי, מהמעשים שלו, מהדברים שלו, שכאילו נשאר זכר. ואתה מתקשר אליי עכשיו? תראה מה זה. אז ביקשה שהוא יבוא להזכרה, בקיצור סיפור שלם, שהוא אמר, תראה מה זה לפעמים לגלות את ההסתר. אתה לא יודע איך העולם מתנהל. לכן חודש אדר, על פי הקבלה נקרא אדר, מלשון א' דר. א' תמיד בקבלה מייצגת אלופו של עולם, את בורא העולם. לכן הכתיבה של האות א', כולם מכירים את זה, הכתיבה של האות א' בספר התורה זה ו' ושני יודים, יוד עליונה ויוד תחתונה. זה כביכול האות א'. למה זה יוד ויוד ועוד ו'? סך הכל הגימטריה של זה 26. יוד ויוד זה 20, ו' זה 6, זה 26. כמניין שם ההוויה, אות יוד, אות ה', אות ו' ואות ה'. השם של האלוקים כביכול זה גימטריה 26. אז א' דר. כביכול העבודה העיקרית שלנו בחודש אדר. ובכלל זה, תמיד אמרתי לכם שכל חודש הוא איזשהו חלון בזמן. לבוא להיטען בדברים מסוימים שהחודש הזה מסוגל להם, ולמשוך את זה לכל השנה. לכן חזרנו שנכנס אדר, מרבים בשמחה. אנחנו שואלים חז"ל שאלה מעניינת, לא דיברנו על זה שיעור שעבר או לא, אבל תמיד שמופיעה המילה שמחה בתורה, מופיעה בהתחלה האות ב'. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב, אומר הפסוק. תמיד שמופיעה המילה שמחה, מופיעה האות ב' בהתחלה. משנכנס אדר, מרבים בשמחה. למה לא אומרים שנכנס אדר, מרבים שמחה? מה זה בשמחה? אלה אומרים מקובלים, בשמחה זה אותם אותיות של מחשבה. בשמחה, אותם אותיות של מחשבה. השמחה העיקרית תלויה במחשבה.
לא דווקא במציאות, אלא בהתייחסות שלי למציאות. אתן לכם דוגמה. אני מעביר שיעור בבוקר, החבר'ה שלי בישיבה, החבר'ה חמודים כאלה, מתלהבים. אז לא, אני פעלה ישיבה כאלה. היום למדנו אורחות צדיקים, תקשיב טוב. יש לו שער שנקרא שער הזכירה. הוא נותן שם בערך 30 זכירות, שאתם צריכים לזכור אותם במשך היום, כדי להתחזק בעבודת השם. הזיכרון ה-27 שלו, הוא אומר חס ושלום, אני אגיד במילים שלי, חס ושלום, נגזר על האדם גזרה, הפסד כלכלי מאוד גדול. חס ושלום. אדם מאבד חס ושלום 100,000 שקל, לא יודע מה, בסיבה כזו או אחרת, בסדר? מס הכנסה, לא משנה, חובות, 100,000 שקל ירד לו. תסכים איתי שהוא יהיה עצוב? אף אחד לא כאילו, היה פעם איזה אדם עשיר אחד, בא לפאב כזה, פאב. פתאום בא אליו, אדם עשיר מאוד, בא אליו איזה אחד זקן, אמר לו, אתה רואה את המצית הזאת? במצית הזאת יש שדון קטן. אתה מדליק אותו, מה שתבקש ממנו תקבל. הוא אומר לו, די. הוא אומר לו, כן, תראה, יצא אחד כלי, הוא אומר לו, בקש מה שאתה רוצה. ההוא בפעם אומר לו, תעשה לי קפה. רק, כוס קפה. הוא אומר לו, בונה. הוא אומר לו, תשמע, אני מוכר לך את המצית הזאת, אבל תן לי את כל הנכסים שלך. העשיר אמר, בונה שווה. כתב לו צ'ק את כל הנכסים, יאללה, קח, תביא את המצית. בא הביתה בדילוגים, יאללה. אומר לי, אשתו, תראה איזה מצית. יוצא שדון, מה שבקש ממנו? פותח מצית כאן, יוצא שדון, יאללה. אומר לו, אשתו, תבקש ממנו, תבקש. הוא אומר, תחזיר את כל הנכסים, פלוס יחדה, פלוס וילה. אומר לו, שדון, אני יודע לעשות רק קפה ותה. בוא ניכנס לנעליים של הבחור עכשיו. איזה דיכאון אתה חוטף ברגע כזה. חס ושלום. אתה מאבד, חס ושלום, אתה יודע איזה פחד זה, אדם מאבד משהו, מה? אדם עושה לו סריטה באוטו כבר בדיכאון שבוע. סריטה באוטו, כולה בסריטה באוטו. נו, אז אם האדם מאבד... אז אומר הרב, בוא תחשוב. אדם מאבד חס ושלום 100,000 שקל, זה מכה לא פשוטה. בסדר, מודים, כולם, חס ושלום, אדם יהיה עצוב. אדם יהיה עצוב. מה יקרה אבל, אם חס ושלום, הבן שלו היה חולה במחלה קשה מאוד. פתאום איזה טורף, חיידק, הוא מגיע לבית החולים, אומרים לו, יש תרופה אחת שלך להציל את הבן שלך, עולה 100,000 שקל. הוא יקנה אותה או לא יקנה אותה? כמו גדול. בשמחה הוא יקנה אותה אפילו, הוא לא יחשוב פעמיים. מה ההבדל? פה הוא איבד 100,000 שקל, פה הוא איבד 100,000 שקל. למה כאן הוא עושה את זה בשמחה, ופה הוא היה בדיכאון? בשני המקרים איבדת 100,000 שקל. אלא בצד השני הוא מבין, זה לא סתם איבדתי. היה פה איזה מטרה, היה פה איזה מהלך, זה לטובתי. אם חס ושלום אדם נגזר עליו, לא משנה, בית משפט, שם אותו, אומר לו, תשמע, לפי מה שתפסנו אותך, גזר דין של כך וכך שנים עכשיו. 3 שנים בכלא. 3 שנים בכלא. הייתה בחורה שהיינו אותה בסמינר. בחורה טובה, נסעה לתאילנד עם החבר שלה, כבר חיזק אותי. טסה לתאילנד עם חבר שלה. בשלב מסוים, פגשו איזה ישראלי, אמר להם, בוא, בסטות, יפן, בסטות. אמר להם, לא, בסטות. אתה יודע, אתה מוכר שם כל מיני דברים מזויפים וזה, כולם מכירים את זה. שכנע אותם, הישראלית זה טסו ליפן. היא אומרת, אם החבר שלה כאילו מסה, והוא ככה. היא אומרת, בשלב מסוים, היינו באופוריה, אבל תפסו אותנו, אבל מה זה פחד זה? היא אומרת, באו אנשים עם חליפות, אתה יודע, עם מעונבים, התעניינו, חשבתי אנשי עסקים, אתה יודע, נדפוק להם מחיר. פתאום, אתה יודע, מוצאים לך את התעודת שוטר, ניידות, סוגרות אותך, זה יפן. מגיע לך איזה אחד שהוא כזה מתורגמן, עכשיו אתה קולט עליו שהוא יכול להגיד מה שהוא רוצה. אתה תגיד, אני לא אשם, הוא אומר, הוא אשם, הוא אמר שהוא אשם. מה, אתה לא יודע מה, אתה אבוד. שמו אותם בכלא היפני. אני אומר לך לחזק אותנו, כמה אדם הוא הפכפך. היא סיפרה את כל הסיפור הזה, כאילו, עם החבר שלה, כאילו שנפרדו, כאילו, ביי, אני אוהב אותך. כי כל אחד שם אותו בתא אחר, בכלא אחר. אחרי זה, כאילו, אחרי כל הסיפור, כאילו, זה היה מה זה רומנטי, כאילו, ביי, אני אוהבת אותך. היינו בטוחים, כאילו, עוד רגע מתחתנים. אז שאלו אותה אחרי זה, תגידי, מה עם ההוא? אמרה, הוא האפס הזה. התחיל לפתוח עליו את הפה, אמרתי, תראה איזה קט, איך היא התהפכה? למה לספר לכם את זה? שם השופט אמר לה, גברת, שנה את בכלא. תסכימו איתי שאם הייתה יכולה לשלם $100,000, היא הייתה מוכנה לשלם או לא? ודאי, כך, בשמחה, תשחרר אותי. למה פה היא לא הייתה מצטערת?
כי אנחנו מבינים, יש לזה תכלית. וזה בדיוק הנקודה של שורש השמחה בחיים. אם היינו מבינים שכל מה שקורה איתנו הוא לא סתם, הוא במטרה מסוימת, עם מהלך מסוים, יש לזה תכלית טובה, גם אם אני לא מבין כרגע. אני מאבד 100,000 שקל, אף אחד לא רוצה לאבד, הוא חסר דברים יותר קשים מזה. זה לטובתך. ממילא חז"ל אומרים, זה הרעיון של חודש אדר, אבל כדי להגיע לפורים, לחוות את השמחה האדירה של פורים, צריך לעבור למעשה שתי תחנות. תחנה אחת, זה תענית אסתר, שחז"ל שואלים, מה זה תענית אסתר? סתם נכנס אתכם לאווירה. תענית אסתר בגדול, מה שהיה, אנחנו מדברים פה על תקופת בית ראשון שנחרב, יצאנו לגלות 70 שנה, סוף ה-70 שנה, כל האירוע של אחשוורוש. אחשוורוש וחבריו, הוא התחתן עם ושתי, אוקיי? סבבה, בחורה צעירה, נראה טוב, נהדר. התחתן איתה, עשה חתונה 180 יום. תקשיבו טוב, 180 יום. ככה מתחילה המגילה, אחרי זה עוד אפטר פארטי לחבר'ה בשושן. 7 ימים, תקראו במגילה. שבוע הבא נדבר רק על המגילה. עכשיו נראה לכם מקרא האווירה. אחרי 7 ימים, חבר'ה בשושן, ביום השביעי, כטוב לב המלך ביין. כולו כאילו, היה שבת. הם מתחילים לשתות, בלעים את המוח. כל אחד אומר, עזוב אותך, מדיות פצצות. אחד אומר, לא, פרסיות גדולות מהחיים. התחילו לדבר על בנות. ואז אומר להם, מה, אתם יודעים איזה אישה יש לי? ושתי, פצצה מייס עולם. אמרו, יאללה, תביא אותה. ההוא מראים בקשר, ושתית על הון. בואי, ממי. בכתר מלכות. רק עם כתר מלכות. לבוש מינימלי, בואי לפה. ככה המגילה אומרת. האם בדיוק באותו זמן יצא לזנב או קרן, משהו כזה. בקיצור, חשקון בימינו. אומרת לו, סליחה, אתה מתבייש? שיקור! בקיצור, יצאה עליו, נדבר על שבוע הבא. בקיצור, ההוא שרף אותה. באותו יום שרף אותה. סתם להתחזק לעצמנו, באמת להתחזק. ההוא חיכה 187 יום אחרי החתונה. שרף אותה באותו לילה, שהיא לא באה, יצא עליה, המן, זה כמו הקטן הזה בהיו היה, ג'ינג'י. בס, שרף אותה, ככה הוא... והמן כולו אינטרסנט, למה המן הייתה לו בת. הוא רצה שתתחתן עם אחשוורוש. שרף את ושתי, תקשיבו טוב. בבוקר מסכן כמה ההנגובר, כולו הפוך, אתה מבין? עושה ככה במיטה לידו, ושתי. אמרו לו, איזה ושתי? ושתי זיכרונה. מה זיכרונה? אמרו לו, העלית אותה בעולה למעלה, באש. ההוא נשבר, הביא צעקה, לא! סתם אני אומר לעצמנו, צריך להתחזק בזה, באמת. תכף הייתי בא לאחשוורוש, אומר לו, תגיד לי, אחשי. לא, בינינו, בתור חברים, אף אחד לא שומע. היה שווה כל העסק הזה. מה הוא יגיד לי? תאמין לי, הכל שטויות, אם התחתנת ברבנות וזהו. כל הבלגן, סתם, אני אומר לעצמנו להתחזק, בסוף אתה יודע, אתה משקיע כל כך הרבה. אבל ענייננו, בסופו של דבר מחפש בחורה אחרת, קיצור מוצאים את אסתר, הסיפור שלם, אנחנו נדבר שבוע הבא, אבל ענייננו. בא המן וגוזר גזרה על כל היהודים, להרוג, להשמיד ולאבד, מטף ועד זקן, להרוג בכל מדינות המלך, 127 מדינה, להרוג את כל היהודים, וגזרה יצאה מטעם המלך. רק בסוף אסתר מגלה לו שהיא יהודייה, ואז הכל מתהפך, אבל בינתיים יצאה גזרה ובכל מדינות המלך, תחשבו מה זה, בכל המדינות בעולם, זה היה מבחינתנו אז. כל המדינות מוכנים בי"ד באדר לצאת ולטבוח ביהודים. יום לפני כן, י"ג אדר, הם כביכול מתחילים לחזור בתשובה, להתענות, להתכונן למלחמה. זכר לי"ג באדר של אז, אנחנו מתענים היום. שואלים חז"ל, אני לא מבין את זה. עם ישראל לא סתם מחפש תעניות, זה לא קטע של דיאטות פה, לא. מה העניין שאנחנו מתענים? יש 4 צומות סביב חורבן בית המקדש. 9 באב, י"ז בתמוז, ג' בתשרי וי' בטבת. 4 צומות סביב החורבן. יום החורבן, תחילת החורבן, סוף החורבן, הרעיון סביב חורבן בית המקדש. אומרים חז"ל, אנחנו לא מתענים על מה שהיה אז. אנחנו מתענים היום, מכיוון שאנחנו מאמינים שדור שלא נבנה בימיו, כאילו נחרב בימיו. זאת אומרת,
אני היום מתנהג במעשים שלי השליליים כמו שאז התנהגו. לכן אני היום גם מתאבל, לא על מה שהיה אז, אלא על מה שאני היום. יפה. זה חורבן בית המקדש. יש לנו יום כיפור, שימו את זה בצד, זה יום של כפרת עוונות, נהדר. מה עכשיו תענית אסתר? זה היה, חלאס, התקדם בחיים, התקדם. מה אכפת לי שיתענו? שיתענו, סבבה. אלא העיקר ביום של תענית אסתר, זה לא להיזכר מה שהיה אז, אלא זה לדעת שאפילו חס ושלום, אם נגזרה גזרה על האדם, או על העם כולו, אפילו נחתם בטבעת המלך, ככה זה נקרא במגילה, אין כזה דבר שאי אפשר לבטל את זה. שחז"ל אומרים שאפילו חרב חדה מונחת על צווארו של האדם, אל להתייאש מן הרחמים. זה הרעיון של תענית אסתר. אנחנו מתענים ואנחנו מתחזקים בידיעה שאם אני אשנה את המעשים שלי, יכול להיות שכל הגזרה שנגזרה, ויכול להיות שכן נגזרה, היא תקרה במקום הזה. לכן יש ספר שנקרא קו הישר. אני אגיד לתת לכם שתדעו, זה יום חמישי. קו הישר, הספר של אחד מגדולי המקובלים בדורות הקודמים, הוא כותב ככה: וכל מי שצריך רחמים, על איזה דבר שהוא, מה שאתה צריך, כל אחד מאיתנו יש לו משהו שצריך, ייקח פנאי לעצמו ביום התענית. קח זמן בתענית אסתר, לומר מתחילה, קודם כל תקרא פרק כ"ב בתהילים, שהוא מזמור כ"ב של המנצח על איילת השחר, זה מה שאסתר עצמה אמרה את זה, ודרשו חז"ל שאסתר הייתה נקראת איילת השחר. לאסתר אלא כמה שמות. קראו לה אסתר, משום שכביכול, כמו דבר שהוא מוסתר. קראו לה גם הדסה. שם טוב, הדסה, כאילו. מפה הגיל שלה. הדסה בגימטריה זה 75. אסתר הייתה בת 75. בחורה צעירה, עשייה קריירה עכשיו. איך זה יכול להיות? אחשוורוש חיפש בחורות אחרי ושתי, ראה את כל הבנות הכי בעולם. מכל העולם שלחו, רצו שתחתנו עם אחשוורוש. פתאום רואה את אסתר, אותה אני רוצה. אסתר, בת 75. אתה יכול להסביר לי את זה בהיגיון? שנייה, מה... אז בוא נגיד שפעם זה היה משהו אחר, אבל... ראה את כל הבנות. ויותר מזה, חזרנו שאסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. זאת אומרת, כל מי שראה אותה, אמר, היא. טוב, זה סודות על פי הקבלה, נדבר בשבוע הבא. איך אפשר למצוא חן בעיני כולם? כי כל אחד אוהב, יש לו סגנון. יש סגנון. נגיד סינים, ככה שמעתי. נגיד, יש לי חבר... לא משנה. לא, הוא למד איתי רפואה סינית, תקשיבו טוב. הוא הלך להתמחות בסין. אני גם הייתי בא לנסות למזרח הרחוק יותר להודו, הוא נסע לסין להתמחות. אז הוא אומר, יש לו אף, כמו שנאמר לה בשיר השירים, הפך כמגדל הלבנון, יש לו אף. הוא אומר, אין לך מושג, איזה אטרקציה זה בסין. כאילו, כל הסיניות, כאילו, וואו, זה אף מדהים, כאילו, וואו. למה? כי אצלם הם כמו פיקנז, אתה מכיר את הכאילו הזה? ועדיין הם יכולים חונות, כאילו, אתה יודע. אז כל הסינים החמודים יש לי כאילו, אז אף כאילו כזה, וואו, מדהים, כאילו. בשוודיה לתימנים, תמיד זה ככה הולך. בקיצור, אין כזה דבר שמישהו אחד מוצא חן בעיני כולם. איך אסתר מצא חן בעיני כולם? טוב, זה שבוע הבא. אבל אני אעננו. אז קודם כל אתה קורא מזמור כ"ב בתהילים, ואחר כך אומר הרב, ישפוך שיחו לפני השם, לבקש בקשתו, ויזכיר זכות מרדכי ואסתר, אשר בזכותם יעתר לו הקדוש ברוך הוא, ויפתח לו שערי החכמים, ותקובל תפילתו ברצון. קח לך קצת זמן, במשך תענית אסתר, תקרא מזמור כ"ב בתהילים, ודבר עם אבא. דבר על כל מה שאתה צריך, וזה הרעיון של תענית אסתר. לדעת שחס ושלום קרה משהו, ובאמת אדם נמצא במצב של פחד. אתה יכול לקרוע את הגזרה, לצאת מכל הבעיות שלך. ותדע לך, וזו נקודה מאוד חשובה. זה הכל תלוי בך. מישהו סיפר לי שבאחד המפעלים בארצות הברית, פרסמו מודעה, נפטר האדם שעיכב אותך מלהתקדם בעבודה. לא מבין מה זה, איפה ההלוויה? אז אצלהם בארצות הברית, כאילו אצל הלא דתיים, אצל לא היהודים, הם שמים ארון, וכאילו נפרדים מהגופה, כאילו, ביי, כאילו, כל אחד עובר, ביי. כאילו, לא, והוא שוכב כאילו ככה, כאילו, אתה יודע, כמו, לא חנתו אותו, אבל כאילו, זה די מפחיד הקטע, אז אני לא מבין מה, אבל יש כזה רעיון. אז באו להיפרד כביכול מאותו אחד, היה כתוב, אותו אחד שמפריע לך בעבודה, שעיכב אותך.
כולם עברו ליד הארון. מסתכלים לתוך הארון, רואים מראה. מראה. זה אני. זאת אומרת, הם רצו להראות למפעל שמי שמעכב אותך מלהתקדם בעבודה, מלהצליח בחיים, זה אתה בעצמך. אתה האויב של עצמך, כמו שאמרנו כמה פעמים. ולכן הנקודה הזו בתענית אסתר לקחת ולהתפלל, כאילו קצת לשבור את המחסומים. אבל יש משהו נוסף שמפריע לך, וזה שבת לאחר מכן. שבת לפני פורים נקראת שבת זכור. יש קריאת התורה מיוחדת שפעם אחת בשנה קוראים אותה. פעם אחת בשנה קוראים את פרשת זכור. זה פרשה מיוחדת בתורה שנמצאת בפרשת כי תצא, לקראת הסוף. גם מי שלא הולך בבית כנסת, לפחות שיקרא את זה בבית אם הוא יכול מתוך החומש. עמלק זה כוח רוחני, תקשיבו טוב. אומר הזוהר, מלחמה לעמלק מדור דור. כביכול בורא עולם נלחם עם הכוח הרוחני הזה שנקרא עמלק. מי זה עמלק? כשיצאנו ממצרים היה עם כזה שהגיע להילחם עם עם ישראל. עכשיו, עם ישראל לא עשה לו כלום. הוא לא רצה להילחם איתו, הוא לא רצה לכבוש את המדינה שלו, לא שום דבר, סתם, עמלק בא סתם. וחזרנו שעמלק זה כוח רוחני, יש לו שתי בחינות. א', עמלק הוא בגימטריה המילה ספק, הוא כוח רוחני שבא לקרר אותך. כל התלהבות שיש לך, עמלק בא לקרר אותך. לכן אומר, הפסוק אשר קרחה בדרך. קרחה בדרך שלזה שני פירושים. פירוש אחד משון קרירות. העמלק הזה, הכוח הרוחני של הספקות, מחדיר לך ספקות בלב, וזו הסיבה שאתה לא שמח בחיים. רוב הסיבות שלנו שאנחנו שמחים זה ספקות. אדם לא מצליח ליהנות באמת ממה שיש לו. לא משנה במה. בזוגיות שלו, בלימודים שלו, בעבודה שלו, כל דבר, בדת שלו. זה מכניס לו ספקות, וזה מקרר אותו. אז ממילא לא יכול ליהנות, כי אולי אשתי זה לא אשתי, אולי זה בא לי, זה לא בא לי. אתה רואה דברים כאלה. אחד פרסם הודעה, למכירה 45 כרכים של אנציקלופדיה בריטניקה. סיבה, התחתנתי, ואשתי יודעת הכל. אתה רואה לבד שיש מציאות מסוימת, לצורך העניין, שאם אדם בספקות עם מה שיש לו, הוא לא יכול ליהנות מזה. לא משנה, זה עבודה, זה... בעיקר אני אומר, העבודה הרוחנית שלי, זה הבחירה שלי, הדת שלי. אני רוצה להתחזק, רוצה להאמין. אני מאמין, אבל... תראה, מה, יש לי ספקות. מי מכניס את הספקות האלה? זה הכוח הרוחני שנקרא עמלק. התפקיד שלו מכניס ספקות לאדם. המילה עמלק גם בגימטריה רם. 240. עמלק כביכול מרגיש, אין אף אחד מעליי. אין אף אחד מעליי, אני הכי גבוה. הוא לא מאמין בכוח עליון. תקשיב טוב. זה אחת הסיבות שאנחנו שמים כיפה. למה שמים כיפה? מה כאילו מעניין פה? זה לא סתם כזה נחמד כזה. אחד אמר לי, כתוב בתורה כיפה? איפה כתוב? אמרתי לו, בטח, כתוב וידבר השם אל משה, קח לך כיפה, שימו על ראשכם. גם ככה לא יודע מה כתוב, גם אני לא. לא, יש כמה רש"י כותב כיפה בוכרית מן המובחר. למה שמים כיפה? זה כביכול להרגשה שלנו, יש מישהו מעליי. יש מישהו מעליי. אני לא הכי גבוה, יש מישהו מעליי, כוח עליון. עמלק רצה להגיד, אין כזה דבר. אין, הכל מקרה. אשר קרחה בדרך, הכל מקרה. אין, הכל זה סתם, זה מקרה. פוקס קרה, נפלו עליך, הכל מקרה. וזה עיקר היהדות, תבינו. עיקר היהדות זה לחיות, אין מקרה בעולם. אין מקרה בעולם. מהדבר הכי קטן לדבר הכי גדול. אני יום שלישי, נראה לי יום שני, אני כבר לא זוכר איזה יום זה היה. הלכתי להצטלם. תקשיב. רציתי לעשות בוק, סתם. הצטלם, הגעתי לאולפן צילום, זה נקרא בשבע. בשבע זה כזה גם אתר דתי-לאומי כזה, מאוד נחמד, יש לו שבועון כזה. קיצר, אז הסטודיו של הצילום היה בתוך הזה. אז הלעלתי קצת בעיתונים. ראיתי שם סיפור, תקשיבו טוב. סיפר אותו אדם בשם עודד מזרחי. הוא מספר על מוהל בשם אבואב. יום אחד מקבל טלפון מאישה בצפון תל אביב. אומרת לו, שלום, המוהל אבואב, אפשר להזמין אותך למול את הבן שלנו? אמר לה, שמחה, בטח, באיזה שעה, מתי? אומרת לו, יום ככה וככה, בשעה 7 בבוקר. אמר לה, 7 בבוקר? בדרך כלל, כאילו, 7 בבוקר זה מוקדם, בדרך כלל, כאילו, אתה יודע, צהריים, יותר כאילו בכיף, מגיעים. טוב, מגיע לצפון תל אביב לפי הכתובת, מגיע למקום, רואה בניין מגורים, בית, דופק בדלת, פותחת לאישה, שלום, אתה אבואב, מצוין, קח את המפתחות של הבית,
אני יוצאת לעבודה, המטפלת מגיעה עוד כמה דקות, התינוק בחדר, יאללה, ביי להתראות. כמה אתה לוקח? הוא אומר לה, מה, רגע, שנייה, דקה. איפה האורחים? איפה? הוא אומר לה, לא, אין אורחים, אוקיי? אין אורחים. אנחנו לא בקטע של דת, לא, לא, לא. פשוט נולדנו בן לפני 8 ימים, ואנחנו חשבנו, אתה יודע, שלא יש שונה, שלא, לא, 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 אמרנו, נעשה לו ברית מילה, אנחנו לא בקטע דתי, פשוט חיפשנו בספר טלפוני מוהל, אתה אבו אב, כאילו א', ב', אתה הראשון שהיית, קשרנו אליך, אז יאללה, תעשה את העבודה, הנה המפתחות, ביי להתראות, כמה אתה לוקח? אמרה 60 שקל. טוב, אני יושב לך לצ'ק, העוזרת, כאילו, המטפלת תבוא, היא תשלם לך את הכל. להתראות, ביי. הוא נשאר בבית לבד. אבל תראה איזה קטע, מה זה הדברים האלה? זאת אומרת, תראה, לא, זה יפה, כאילו שעם ישראל ככה, אתה מבין, אפילו... קיצור, אז הוא היה גם מוהל, גם הסנדק, גם אבי הבן, כאילו היה שם... ומה את הילד? תקשיבו טוב, מגיעה המטפלת, אתה אבו אב, שלום וברכה, נתת לו את הכסף, את הצ'ק, להתראות. הוא יוצא מהתראה, מה זה בחיים שלי לא היה לי כזה דבר. חלפו 13 שנה. 13 שנה. קבל טלפון, שלום, אתה מוהל אבו אב? כן, אני. אני לא יודע אם אתה זוכר אותה, לא, 13 שנה, היית בצפון תל אביב. הוא נזכר, בטח, אני יכול לשכוח אותך. הוא אמר, את הצ'ק אפילו לא פדיתי, מסגרתי אותו, אמר לה, רק כדי, את זה אנחנו לשכוח. אז טוב שאתה זוכר אותנו, אל תשאל. הבן שלנו היום בכיתה ח', נכנס לג'וק למוח, ישיבה, מה ישיבה? עכשיו אתה האדם הדתי היחיד שאנחנו מכירים. סדר לו ישיבה עכשיו. אמר, תראה מה זה, איזה קטע. אתה מבין איך בעולם סובב 13 שנה, לך תעשה פה ברית, אתה הראשון, מה שהכל, אנחנו לא מבינים. אבל היהדות אומרת, אין מקרה בעולם. אין כזה דבר. לטוב או למוטב. אתה יכול להגיד לי, יש כל מיני דרשנים, אומרים, זה יפה, מקרה אותיות רק מהשם, או השם רקם. אבל אין מקרה. זה הרעיון, שימו לב טוב, של פורים, של לגלות את ההסתר. זה הרעיון שלנו. לגלות את ההסתר. וכתוב בספרים, שברגע שפותחים את המגילה פה למטה, נפתח למעלה עולם מדהים, פעם אחת בשנה, שהוא יהיה פתוח למשך 24 שעות, מרגע פתיחת המגילה עד סיום פורים. שבפורים זה חג כל כך עוצמתי, שכביכול, אומר המדרש, כל מי שפושט יד בפורים נותנים לו. הכוונה היא לעניים. כל עני שבא לבקש צדקה, במשך השבוע, שנה, אתה יכול לתהות על קנקנו, מגיע לו, לא מגיע לו, מתאים לו, לא מתאים לו. בפורים אומרת הגמרא, ככה המדרש מביא, כל הפושט יד נותנים לו. אומר חז"ל, גם אנחנו ככה. כל מי שפושט יד בפורים לאבא, תן לי, אני רוצה. אז ייתנו לו. אבל יש תנאי אחד, שאותו נספר אחרי ההפסקה. שהרב פנגר מדבר בגובה העיניים. מצחיק, מאוד מאוד ממליץ לכולם, באשר הם, בין אם הם צעירים, מבוגרים, חילוניים, דתיים. אפשר להתחבר כמעט לכל מילה שלו, אין אחד שלא מרגיש את זה. אני נכנס לך ישר ללב, כל הדברים שהוא אומר. אני חייב להגיד שהפכתי להיות מכור, הייתי בטוח שמתישהו זה יפסיק לי, שמתישהו אני ארגיש שזהו עבר לי כמו שאומרים. כמו שאתם רואים, אני לא כל כך דתי, אבל בכל זאת נמשך מאוד לסיפורים ולתובנות. ערוץ הידברות הפך להיות לא רק הבית שלי, אלא הבית של המון יהודים בארץ ישראל. מעבר לזה שהמפגשים כאן בימי חמישי הם בעקבות ערוץ הידברות שהגענו אליו, והרב פנגר מבחינתנו זה הבילוי המשפחתי המשותף שלנו. אפרופו שתייה, היה פעם איזה אחד חזר ב3 לפנות בוקר מפאב. הוא לא ככה... תופס את השוטר, אומר לו, אדוני, לאן אתה הולך? אני הולך להרצאה. להרצאה, 3 לפנות בוקר, הרצאה של מי בדיוק? מהרצאה של אשתי, איפה היית? למה שתית? אבל בואו נסכם את מה שדיברנו. למעשה אנחנו נוגעים היום קצת בקצה קצהו קרחון של עולם בפני עצמו שנקרא פורים, שאנחנו נדבר שבוע הבא באמת גם על סוד מגילת אסתר, גם על המצוות הנהוגות, קרי משלוח מנות איש לרעהו,
נבין שבאותו רגע שאנחנו נותנים משלוח מנות, בעולמות העליונים, כביכול גם בורא עולם, מעניק מתנות, אם זה מתנות לאביונים או משלוח מנות, גם כדי להשפיע עלינו שפע. לכן מתקנים בחינות על פי הקבלה כמו בחינת יסוד. לכן אומר הבן איש חי, סתם לא שזה להלכה, אבל הבן איש חי אומר לעשות למשל משלוח מנות עם 80 פריטים. ולהביא לי, סתם. הכוונה היא אומר ש80 פריטים זה לא יכול להיות פריטים שונים, זה יכול אפילו להגיד במבה, ביסלי, או כאילו נגיד... במבה זה 80 כבר. כן? במבה זה 80? ספרת פעם? מה אתה עושה בחיים, כאילו? נפל בוסם, כאילו. אז באמת לקחת... לפחות משלוח מנות אחד, שוב, זה לא הלכה, זה סתם, אני אומר לכם, הבן איש חי אומר כי יסוד, המילה יסוד, הכוונה ספירת היסוד, שכיפו ליסוד הבניין, הגימטריה של יסוד זה 80, ויש המון סודות בתוך כל האווירה של פורים, אנחנו נדבר על זה שבוע הבא על כל מצוות הפורים על פי הסוד, אבל לענייננו, הרעיון הוא מאוד מאוד פשוט. פורים זה זמן שלכאורה השם כבר מביע את המהות של החג. מה זה פורים? פורים זה לשון הפור שהמן עשה. מה אכפת? אז הוא עשה גורל. מה העניין בזה? אז אנחנו רוצים להראות שלכאורה גורל זה דבר אקראי. זה דבר שהוא ללא השגחה. זה כאילו בוא נעשה, מי שיוצא יוצא. אין פה מי שמשגיח. ובאה היהדות ואומרת בדיוק ההפך. זאת אומרת, אפילו הגורל הוא לא אקראי. זאת אומרת, יש יד מכוונת. ולכן הנקודה הזאת של אין מקרה בעולם, כנגד אותו כזה יצור רוחני שנקרא לזה עמלק, שמחדיר בכל אחד מאיתנו את הקרירות הזאת, את הסתם, את ההרגשה של הספקות שלנו, שאני לא יכול באמת לגעת באמת ולחוות אותה, אם זה בזוגיות שלי או בעבוד, אני תמיד בספקות, ובעיקר בדרך הרוחנית שאני בוחר. לכן הנקודה העיקרית שלנו לפני פורים זה למחות את זכר עמלק בתוכנו, וזה הרעיון שכביכול אין שמחה כהתרת הספקות. והעבודה העיקרית שלנו בפורים זה להוריד את כל המסכות, לגלות את ההסתר למדנו. כי בכל אחד ואחד מאיתנו ישנם אוצרות. החז"ל אמרו שנכנס יין, יצא סוד. אחד מהדברים שמפריעים לנו, וזה אולי התנאי לחוות החוויה הזאת, זה כביכול להשתכר. מה זאת אומרת להשתכר? אומרת הגמרא, חייב איניש לבסומי עד דלא ידע. אדם צריך להגיע להתבשמות כזאת, כאילו ודרך אגב, הבן איש חי מדבר אחד מגדולי המקובלים, אומר שאדם צריך לאכול 15 מאכלים בסעודת של פורים, ו15 כוסות יין לשתות. לאט. אפשר כוסיות גם. כל אחד לפי מה שהוא. אבל הרעיון, כי כתוב במגילה אכילה ושתייה, כתוב במקובלים מה זה אכילה ושתייה. אכילה זה אכל י"ק, שתייה זה שת י"ק. י"ק בגימטריה זה 15. מתקנים בחינה מסוימת של 15 מאכלים, זה גם יכול להיות לצורך העניין בסעודה עצמה. יש לי נגיד סלט חומוס, מיונז, אני לא יודע מה, כאילו מה שאתם אוכלים, חסות, נפונים, כל דבר כזה לפני עצמו, אז 15 כאלה, ו15 כוסות, אז כן. אני תמיד ככה, אני כל שנה, מה שאני עושה בדרך כלל אני אוכל את הסעודה, ושלא יהיה פדיחות, אני שם לעצמי כוסות ככה מסודרות, ואז כמו כאילו, כאילו. אז אני שם את הכוסות, לפני ברכת המזון, מתחיל להעמיס. ואז מושיב את אשתי כאילו לידי, תתני שלום, סתם חס שלום. אני רק אומר, פקחי עליי, כאילו, עכשיו אני מברך ברכת המזון, אני מתחיל ברכת המזון, שלא יהיה בלגן, ואז הכוסות מתחיל לעשות את שלהם, אני מרים את הידית הרמראה. המלאכים של צ'רלי, אני נהיה. זהו. אני רק אומר, טוב, אנחנו נדבר על זה שבוע איך עושים כל דבר כדי שנדע, אבל הרעיון העיקרי, מה זה להשתכר? חזרנו עד שלא ידע בין ברוך מרדכי לארור המן. הכוונה היא שאנחנו רגילים בחיים שיש טוב ורע. יש ארור המן ויש ברוך מרדכי. זה שני דברים שונים, אחד לא קשור לשני. אם נבדוק, אנחנו נגלה שברוך מרדכי וארור המן זו אותה גימטריה. אם נעשה חישוב, הגימטריה של ברוך מרדכי וארור המן זו אותה גימטריה, זה אותו דבר. זאת אומרת שהאמת היא שאין הבדל על פי היהדות ברמת העיקרון בין טוב לרע.
שניהם משמשים כטוב. אני לא יכול להגדיר דבר מסוים כרע. לי זה נראה רע. תרופה היא לא נראית לי דבר טוב, כן? אבל לכאורה היא טובה. זה לא נעים, זה לא נחמד, זה לא טוב. אבל זה כן דבר טוב בעצם, אחרת אני לא הייתי לוקח את זה. לכל דבר יש לו שורש טוב. לפעמים אנחנו הורסים את זה פה למטה, אבל בשורש הכל היה לטובה. אז לזרוק את הדעת, זה מה שנקרא. מה שמפריע לי לחוות את זה, זה הדעת של האדם. דעת זה כביכול השליטה. אדם אוהב להיות בשליטה. הוא מפחד לשחרר. הוא תמיד רוצה להיות בשליטה שאני שומר, אני יודע, והוא מפסיד הרבה. ולכן בפורים כדי להגיע לנקודה הפנימית ביותר של האדם, זה מה שהארי הקדוש כותב, שהמטרה של השחררות זה לא עכשיו להתנהג כמו איזה קופיפון. חס ושלום, כאילו זה לא הזמן של הוללות, כאילו, כן. לא משנה, אני לא צריך את זה, זה לא שלי. שחרר את זה, באמת, מה זה? צ'קים? שנייה. זה לא הזמן שסתם תמיד להשתכר כמו איזה... זה לא צורה, זה היהדות ודאי לא מתירה כאלה דברים. היא מתירה כן להתבשם, אתה מבין? להגיע למצב רוחני שאני זורק את הדעת שלי, שבאמת הארי הקדוש כותב שאנחנו הופכים להיות כמו צוללנים. לצלול לעומק של האדם, כי יש שם נקודה פנימית שאותה אתה צריך לחיות. והנקודה הפנימית של כולנו היא זכה ונקייה. עד כדי שמישהו סיפר לי דבר שמאוד התרגשתי. היה אדם פעם שהלך ברחוב ומצא אבן טובה. אבן טובה. שמר את זה אצלו ופגש עני. העני הזה אומר לו, תן לי משהו לאכול, משהו. אז הוא חיפש בדברים שלו, והוא מצא, כסף לא היה לו, אז היה לו אוכל. אז הוא בוא נתחלק חצי באוכל. הוא התחלק אצלו חצי באוכל, ואז כשהוא הוציא את האוכל, העני ראה שיש לו אבן טובה. אז אמר לו, העני, תן לי. תן את האבן. אמר לו, לא שייך, חמוד לי, זה לא שייך. תן את האבן. אמר לו, לא, זה לא... אמר לו, מה אכפת לך? אתה יש לך כסף, זה יציל אותי. הוא ריחם עליו, אמר לו, יודע מה, קח. נתן לו את האבן הטובה. העני לקח, ואחרי רבע שעה חזר, ואמר לו, אני מוכן להחזיר לך את האבן הטובה בתנאי שתיתן לי משהו יותר יקר ממנה, ואני אגיד לך מה זה. אני רוצה שתיתן לי את מה שיש בתוכך שגרם לך לתת לי את האבן. שימו לב טוב. בכל אחד מאיתנו יש אוצרות. שהאוצרות האלה מוציאים מאיתנו הרבה פעמים דברים חיוביים. רק לצערנו הרב אנחנו אומרים, בעולם החומר, אז הכל מקוטלג. זה רע, זה טוב, הבן אדם הזה רע, הבן אדם הזה הוא טוב, זה צדיק, זה רשע. האמת היא שבפנים הכל אותו דבר. הכל נקי, הכל ישר. ולכן העבודה שלנו בפורים, זה לכאורה אנחנו זורקים את השכל ולא הולכים ישר. אבל זה ישר האמיתי, כן? פעם היו בודקים, פעם לא היה, יש שם ינשוף ישם, אתם מכירים משטרה? בודקים אותך, פעם היה קו, שמים את הקו על הרצפה, לך ישר. תפסו איזה שיקור כמה, תלך ישר, נלך, תיישרו את הקו. גם העקום הוא ישר. איך מישהו אמר לי פעם? חיוך. זה קו אחד עקום שמיישר את כל הדברים בחיים. לפעמים דווקא העקום הוא מיישר. לכן דוגמה, היה פה סיפור בפתח תקווה, נפטר אדם בשם יונתן פישר, זיכרונו לברכה. זה היה סיפור מזעזע, היה אדם בשם גדעון דויטש, תקשיבו טוב. גדעון דויטש נולד ב-1927. הוא נולד בווינה, והוא בעקבות כל השואה, התגלגל, הוא היה במחנה בוכנוואג, והוא זכה להינצל. הוא הגיע לארץ, אותו גדעון דויטש הזה, הוא הגיע לארץ לבד. כל המשפחה שלו נספתה בשואה. לבד, בחור צעיר, לבד. הוא התגייס פה לצבא, למה שהיה, והוא שלחו אותו לאימונים במקום ליד גבעת אולגה. היה תאונת אימונים, והוא נהרג מפיצוץ של רימון. הוא נפטר בלי אף אחד. אף אחד שיגיד אליו קדיש, אף אחד. לבד. המועצה האזורית של פתח תקווה, בשיתוף עם עוד מועצות אזוריות, ומועצות דתיות גם, החליטו לעשות דבר מאוד יפה. לעשות מצב כזה שיגידו קדיש על אנשים שאין אף אחד שומר עליהם קדיש. אז כל אחד קיבל מישהו, כאילו כל אחד... אז מי שקיבל את גדעון דויטש הזה היה, אני כתבתי לעצמי שאני לא אשכח אותו, יונתן פישר, זיכרונו לברכה. הוא קיבל אותו וכל שנה הוא היה מקבל תזכורת מהמועצה הדתית פתח תקווה, תגיד עליו קדיש. כל שנה. וכך הוא מדע, כל שנה הוא אומר עליו קדיש, כי אף אחד לא אמר עליו קדיש. שנים. עד שיום אחד, יונתן פישר, זיכרונו לברכה, גם כן נפטר. אז שאשתו
עברה על הדברים שלו, היא פתאום קיבלה הודעה מהמועצה הדתית על תאריך שצריך להגיד עליו קדיש. כל כך הצטערה, עכשיו מי יגיד עליו קדיש? ואז היא בודקת את תאריך פטירה של אותו גדעון דויטש, וזה היה ו' בטבת תשס"ט, זה היה בדיוק אותו תאריך שנפטר גדעון דויטש, אבל לא תשס"ט, אלא אחרת. ו' בטבת, היא אמרה, תראה מה זה. היא אמרה כביכול, עכשיו הבן שלה, כשיגיד קדיש על אבא, יכוון גם על גדעון דויטש הזה. מכל הימים בשנה, למה דווקא? נקודה מסוימת שיהודי צריך לחיות אין מקרה. והאלוקים כביכול מסתתר בתוך הטבע. רק כדי להמחיש לכם את זה, אני כמעט התעלפתי מזה. אני חייב לקרוא לכם משהו. מצאתי מחקר מזעזע. ראש המחקר כאילו כתוב ככה, השם שלו, סודות הניווט של צבי הים נחשפים, אוקיי? זה השם של המאמר. אני קורא אותו בשקיקה, ואני קורא ככה, תגידו, זה פדע אותי. חוקרים גילו איך הצליחו הצבים למצוא דרכם באוקיינוס ממזרח למערב. צבים, צב ים, כאילו. ב-1999 חיברו חוקרים תג קטן לצבת ים חומה באי יוקושימה ביפן. הייתם שמה? גם אני לא. במטרה לעקוב אחר נדידתה. היא צלחה את האוקיינוס השקט, לא הצליחה את הכנרת פה. צלחה את האוקיינוס השקט, ובסוף מסע הארוך בצפון מערב מקסיקו, זה מרחק של 12,000 קילומטר מנקודת המוצא שלה. תקשיבו טוב, היא יצאה לטיול, כאילו יאללה ביי, מה העניינים, לא להתראות? 12,000 קילומטר. בקטנה. עכשיו, מדענים יודעים לומר שצבי ים נודדים למרחקים ארוכים של מאות ואפילו אלפי קילומטרים. בחיפוש אחר מזון, אזורי רבייה, אך רק בשנים האחרונות הם התחילו להבין כיצד יצורים אלה מנווטים לאורך מסלולם. וכיום ידוע שהצבים משתמשים בשדה המגנטי של כדור הארץ כדי לכוון דרכם צפון ודרומה, כאשר עוצמתו המתחזקת של שדה המגנטי בכתבים משמש להם כלי עזר. לא הבנתם? אבל הצב מבין. הבנת? הצב מבין. תקשיב טוב. לא, זה פשוט גמר אותי לגמרי. מחקר החדש הזה התפרסם באחרונה בכתב עת כאילו current biology, זה השם של זה. אלא ממצא מפתיע, צבי הים יודעים לזהות תכונות משתנות בשדה המגנטי בקווי האורך, דבר שנחשב עד כה בלתי סביר ובלתי אפשרי. זאת אומרת, הגיעו למסקנה שצבי הים הם מה זה אינטליגנטים כאילו? הם יודעים מה שאנחנו לא יודעים. עכשיו בוא תסביר איך זה יכול להיות כאילו. כל המדענים שבעולם, צב ים, אבל שנולד אתמול, יותר חכם מאיתנו. אלא מה? שוב, אותי זה מאוד מחזק, כי מה זה? מי לימד אותו את הדברים האלה? סתם נולד, כאילו, אני יודע, אני אסתדר. אותי זה מאוד חיזק, כי בורא העולם מתחבא בהכל, בצב ים. אבל יותר מזה, גם ביום-יום, בהתנסויות שלנו היום-יומיות, הקשיים היום-יומיים שלנו, בורא העולם נמצא בהכל, זה רק ראיה, כי אחרת איך, אתה מבין, קח את כל המדענים של העולם, סתם אני אומר את זה לעצמי, אולי אני לא מבין בדברים האלה, אבל קח את כל המדענים שבעולם. תגיד להם, תעשו לי יתוש. לא משהו גדול, יתוש. אל תעשו לי שיבוט העתיקו, זה לא... גם לא יודע להעתיק במבחנים. לא להעתיק. אף פעם זה תלמיד, לא יודע כלום במבחן, הוא הגיש מבחן ריק. ככה. החבר שלו אומר לו, מה, אתה משוגע? גם אני הגשתי מבחן ריק. לא יחשדו שהעתקנו אחד מהשני. לא, קח את כל המדענים שבעולם, כל האיינשטיינים, התותחים, תגיד לי, חבר'ה, יתוש, תחברו לו כנפיים, למה שעיניים כאלה ככה, יתוש, לא, זה קשה, לא. נו, אז הטבע העיוור, המקרה הצליח לעשות, ואתה בלי מקרה לא מצליח. אז מה קורה איתנו פה? לכן אני אומר, נבין, אין מקרה בעולם. כל דבר יש לו סיבה. וכל סיבה יש לה מסובב. ואם אני אחיה יותר עם ההרגשה, יש מסובב. יש מישהו שמארגן פה את העסק. לטובתי, לא לטובתי, אני לא תמיד מבין. אני שמעתי, פרסמו ביום חמישי שעבר, היה איזה בחור, עבדו את השם שלו, כאילו לא אמרו את השם המקורי, נגיד משה, טוב? משה זה יוצא מחנות אלקטרוניקה ברעננה, היה לו מערכת סטריאו שהוא קנה לאוטו שלו, כבר כמה חודשים באוטו, לא, אין לו, תצל, נכנס לחנות אלקטרוניקה, שסדרו לו אותה. הוא מסדר אותה, מדליק את הרדיו, איך שהוא מדליק את הרדיו, הוא שומע בחדשות, יש דבר שנקרא קול ברמה זה כזה רדיו דתי כזה, חרדי אפילו.
שם אחד בשם עמי מימון. אומר, חבר'ה, יש לנו פה מקרה קשה, ילד בן 13, במצב מאוד קשה בריאותית וכלכלית, רוצים לגייס תפילין בשבילו. מישהו רוצה לתרום? בא לרכב שומע את זה, מרים טלפון, עונה לו אחד ישראל קליין, מכיר אותו, זה... פעם היה לי תוכנית שם ברדיו, כל זה העולם שמעבר, באמת. 12 בלילה, היה לי תוכנית שם על כל מיני... אז המפיק שם, זה היה כמו ישראל קליין, מעבר לזה הוא עונה טלפונים. ישראל קליין עולה לבחור הזה, אומר לו, מה איך קוראים לך? אומר לו, משה, אני רוצה לתרום תפילין לילד הזה. תקשיבו אותו, שולחים שליח עליו הביתה, מתברר שהבן הזה בכלל לא נראה לפחות, כי אדם שומר מצוות. רגיל. אומר, אני כן שומר, בלי שיראו, בלי כיפות, עניינים כאלה, אבל אני שומר. כל תפילין וזה, ואני אומר, אני כל חודש תורם מכספי המעשר שלי, תפילין לאנשים שצריכים. שמעתי את זה, אני רוצה לתרום. אז הוא תרם לו כבר גם תיק ודברים כאלה, אמר, המשפחה, תראה מה זה, רק עלינו לשידור, קיבלנו את התפילין. כל בגלל שהרדיו חיכה אצלו באוטו, כבר כמה חודשים סתם שכב לו באוטו. אין סתם בעולם. ואנחנו צריכים להתחזק בזה בעיקר ברגעי החושך שלנו. והם תופסים אותנו. והם תופסים אותך ולופתים אותך ברמות שאתה מרגיש שאני נשבע. לכן זה הרעיון של פורים. מגילת האסתר. שם השם לא מופיע פעם אחת במגילה. פעם אחת אפילו לא. הכל כביכול זה מהלך טבעי. היה מלך, אשתו לא רצתה לבוא, שרף אותה, אישה אחרת, סבבה. אין סתם. יש מסר פנימי לכל אחד מאיתנו בכל דבר שקורה בחיים. בוא נצא לעולם ונראה טיפה אחרת את הדברים. טיפה את הפנימיות, פחות החיצוניות. נחפש כביכול את בורא עולם בכל דבר שקורה ונבין שנכון, אנחנו לא רואים את הדברים, זה לא פשוט. אבל אבא לי מסתתר מאחורי כל דבר. וזה נסיים לכם. סיפרתי לכם את זה לפעם, אני אספר לכם גם עכשיו. הרב שלי, אני הייתי גר באופקים, הרב שלי קוראים לו הרב פינקו זצ"ל, הרב שמשון פינקו זצ"ל, הוא נהרג בתאונת דרכים. אז הוא פעם סיפר לנו סיפרתי לכם את זה, אני אספר לכם פעם בכל זאת, שהיה איזה אבא אחד שהיה מפחיד את הילדים שלו. אבא רוצה שהילדים שהתחנכו יפה, היה מפחיד אותם. ילדים, תיזהרו, אני קורא לזאב. וכולם תפחדו, לא. עכשיו, זה לא שיטת חינוך טובה, נראה כמו משל, בסדר. כל פעם הילדים חצפו, ילדים, הנה, אני קורא לזאב, וכולם, לא. ככה שנים, עד שיום אחד. הילדים אמרו, לא, אבא, אתה אף פעם שנים זנים, זאב. תביא את הזאב פעם אחת. בוא אנחנו כל החבר'ה קוראים אותו. אמר להם אבא, ככה, בסדר. אבא יצא החוצה, קנה זאב קומפלט. דופק להם בדלת, הבן פותח את הדלת, אבא כאילו, תופס אותו, אני נשמע בכל אבא שלך, מה? כן. אבא זורק אותו, ויוצא החוצה. אחרי 5 דקות אבא חוזר כאילו על אזרחים, מה שנקרא. הבן רואה אותו, אבא, אתה לא זה צודק, הזאב היה פה, הוא הרביץ לנו, אבא נהיה ילדים טובים. רק אבא שאלה אחת יש לנו. איפה אתה היית שהזאב הרביץ לנו? אבא, אם אתה היית בא. בית ספר היינו עושים לו, בית ספר! איפה אתה היית אבא שהזאב הרביץ לנו? אמר הרב, זה הרעיון. אבא מתחפש. זה הרעיון של פורים. להתחפש, להבין שמתחת לכל דבר, בורא העולם נמצא, להעמיד אותנו בניסיונות ולזכות אותנו. גם אם קשה לנו לחיות את זה, אבל זוהי האמת. הנקודה הפנימית, לגלות האסתר, זה כל סוד פורים. תודה רבה, שבת שלום.